שלום, היום אני הולך לספר לכם על המוח. המוח בעצם נמצא בתוך הגולגולת שלנו. בגלל שהמוח חלש ומאוד מאוד חשוב, הוא נמצא בתוך הגולגולת החזקה. המוח עדין ויכול להיפגע מהר, להינזק. המוח גורם לנו לעשות הכל. יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב. אם המוח ייפגע, אז האישיות שלנו תשתנה, אני אדבר על זה עוד מעט בסרטון. אז קודם כל התפקיד של המוח. הוא בעצם, הוא שולט על המחשבות שלנו. אם למדנו את המוגנית בחשבון, אז הוא יזכור את זה. כאילו, המוח דואג לזכור את זה. ככה. ולמשל עוד תפקיד למוח, אם אני רוצה שאנחנו להרים את זה. איך זה עובד? המוח בעצם מעביר אלקטרונים בנוירונים, שזה סוג של תאים של המוח, אני אדבר על זה גם אחר כך. הוא מעביר את זה, החשמל עובר בנוירונים, והוא עובר בעמוד השדרה, פה מהמוח לעמוד השדרה, והוא עובר עכשיו בסיטואציה שלנו, עובר ליד, ואז היד מורמת. כן. עכשיו החלקים שיש במוח. קודם כל, חלק ראשון הוא הצרבום. הצרבום, הנה, תראי את זה, זה הצרבום. אוקיי, המוח הגדול. הוא בעצם, התפקיד שלו, יש פה כל מיני נוירונות, אני מדברת קצת עוד מעט, אבל הוא עושה מחולק לשתי ספירות. המספר הימנית והמספר השמאלית, ומחבר אותו הקורפוס קולוסום. קורפוס קולוסום זה מה שמקשר בין שני חלקים, וככה זה בעצם עובד. על שהמוח יש ארבע מינות. העונה הראשונה, סתם אני אומר, סדר? היא העונה הרקתית, העונה שיש פה באוזן, העונה השנייה היא בעצם אחראית על השמיעה, וגם מה שנקרא fly, fight או לקפור, fly, freeze, בעצם או לברוח או לקפוא או להילחם. וזה בעצם העונה הרקתית, היא מחליטה על איך זה יקרה, מה יקרה. כאילו אם למשל בא ללחם טוב מאיים, אז או שאתם תקפאו או שאתם תלחמו או שאתם תברחו. אני נראה לי הייתי בורח. אז עכשיו נעבור לעונה הבאה, העונה הקודקודית. אוקיי, בערך פה העונה הקודקודית היא אחראית על הרגשות שלנו, התחושות. כאילו אם למשל הצוותות פה, אני ארגיש את זה, אני לא באמת ארגיש את זה פה, אבל זה יגרום לי להרגיש את זה. כן, קרה. ויש את העונה המצחית שהיא בערך פה, המצח. היא בעצם גורמת למשל תרגילים, לזכור חשבון, מחשבות ורגשות ודברים כאלה. ויש את העונה האחרונה, העונה העורפית. היא נמצאת בעורף שלנו. כל העונה האורפית היא אחראית על הראייה. אז זה ארבעת העונות. עכשיו נעבור לחלק הבא שלנו, שקוראים התלמוס. התלמוס בעצם אחראי על, קודם כל נדבר על התלמוס היותר קטן. הוא אחראי על החום בעצם. הוא אחראי על החום. סליחה, ההיפותלמוס הוא אחראי
על החום. הוא בעצם התחום, התחום של המוח. יש בו מה שנקרא אומסטזיס, הוא אחראי על החום, אנחנו צריכים לראות מפלסים של המעלות, הנה שאנחנו יותר קווים. אז צריך להזיז את זה, או שאנחנו יותר חמים להזיז את זה ל-38, יש איזשהו סיר, ואם אנחנו יותר חמים, השניים זה חום נקרא. ככה זה חום, זה בקיצור הגוף צריך להיות 37. אז בואו נמשיך לדבר הבא. יש גם את הטלמוס הרגיל, שהוא אחראי על להעביר מידע, להגיד לו לאן ללכת, כאילו להגיד לחשמל לאן ללכת. ויש לנו את הדבר, יש את הדברים האחרונים, יש את הצרבלום, זה לא, זה סתם חלקים במוח, זה לא אומות. יש את הצרבלום, זה הצרבלום. הוא בעצם אחראי על שימון משקל, קואורדינציה, אם למדתם איך לרכב על אופניים, אז זה יזכור לכם את זה בעצם. ויש לנו את האחרון, שהוא גזע המוח. גזע המוח. הוא בעצם אחראי על הפעולות הלא רצוניות, כמו לנשום, לא למות שאתה ישן, כל מיני דברים כאלה שאתה לא... אתה כן רוצה לעשות, אבל... קוראים לזה ככה. ועבור שם לבא. עכשיו נסביר על הנוירונים. הנוירונים הם בעצם מורכבים מכמה דברים. אקסון, שזה הפרקסונים האלה. יש את הדנדריט, שהוא הדנדריט זה זה, לא, זה זה, הדנדריט זה זה. הדנדריט, סליחה, הדנדריט הוא פה. הוא בעצם נראה כמו עלים, כמו ענפים. ויש את הסינפסות, אוקיי? בהם בעצם יש מה שנקרא נאורוטרנסמיטורים. דרך אגב, בואו נסוג שקטה אותה, בעצם את האנשי למוח. ועכשיו נדבר איך החשמל עובר. החשמל בעצם מגיע פה לסינפסות, אוקיי? מגיע, גם זה סינפסות, וגם זה סינפסות. אז בעצם החשמל מגיע לפה, ואז הנוירוטרנסמיטורים עושים דיפוזיה, ועובדים, דיפוזיה זה בעצם להפוך להיות יותר קטנים או פחות, והם בעצם יורדים לנוירון הבא. עכשיו מגיע לחלק האחרון, שבו אני אספר לכם על מי שנקרא פניס גייט. הוא בעצם היה פועל מניין. הוא בעצם חפר באדמה עם מוט, והיה לידו דינמיט. הוא פשוט חפר ככה, ואז ליד הדינמיט, ואז מישהו קרא לו, הוא הסתובב אחורה, ואז הוא בעצם בטעות פגע לדינמיט, וזה עבר לו דרך הסנטר לפה, שהוא בעצם אחראי על האישיות, זוכרים פה, במצחי, זה היה נצחי, והוא בעצם אחראי על האישיות. בגלל זה הוא היה אדם טוב, פעם הוא היה נחמד, ואז הוא הלך לבית חולים, ונהיה איש רשע, הוא נהיה איש רע יותר, לא נחמד כל כך. ואז יודעים שהעונה המצחית אחראית על ה... על הקורדינט רגשות. טוב, ביי. אוקיי, עכשיו קטע בונוס. אוקיי, אנחנו עכשיו ציבור את השרקנית שלי. אוקיי,
אם אתם רואים דברים חמודים, אתם מרגישים את זה בחלק אחד של המוח, אוקיי? ותראו דברים חמודים, זאת ג'ולי, היא חמודה, היא סרקנית שלי. ועכשיו, פה מפחידים אתם מרגישים במקום אחר, אם אתם מבין, זה טוב. תראו קצת. ג'ולי מפחדת. אז כן. וביי, זהו.